סייעתא דשמיא, בשעה טובה ומוצלחת, אנחנו מתחילים מסכת בבא קמא, תקווה שנסיים אותה בעזרת השם יחד עם כל בית ישראל. אנחנו מתחילים באיזשהו פער, אנחנו ננסה להדביק אותו בימים הראשונים ובשבועות הראשונים, נלמד 2 או 4 דפים כל יום עד שנדביק את הקצב במהרה. 4 אבות נזיקין, השור והבור והמבעה וההבער. אלה הם 4 אבות שכתובים בפסוקים כפי שנלמד, והם נשנו במשנה כסדר המקרא. כשאנחנו אומרים 4 אבות נזיקים, השור והבור, אז למעשה השור יש בו בעצמו כמה אבות ותולדות. אותו דבר הבור יש בו כמה אבות ותולדות. אותו דבר המבעה, שזה השן, יש בו אבות, כמה אבות ותולדות. אותו דבר ההבער, שזה האש. לא הרי השור כהרי המבעה. אפילו שלכאורה השור והמבעה, זה אותו דבר. זה שור וזה שן, שניהם בשור, ושניהם שמירתן עליך, ובשניהם הוא חייב לשלם. בכל זאת, כיוון שדיניהם שונים בתשלומים, כפי שנלמד בגמרא, לכן לא הרי השור כהרי המבעה, ולא הרי המבעה כהרי השור. ולא זה וזה, שניהם, השור והמבעה, שיש בהם רוח חיים, כי הרי האש שאין בה רוח חיים. ולא זה וזה שדרכן נלך ולהזיק, דהיינו השור והבור, השור והמבעה והאש, שזה ההבער, שדרכן ללך ולהזיק, לא עומדים במקום, כי הרי הבור שאין דרכו ללך ולהזיק. זה ההבדלים ביניהם, ולכן יש הבדלים ביניהם בדינים. הצד השווה שבכולה, שדרכן להזיק, ושמירתן, כיוון שדרכן להזיק, והם מועדים, זאת אומרת, הם דרכם להזיק, ולכן שמירתן עליך, וכיוון שאתה לא שמרת עליהם, כשהזיקו, חב המזיק לשלם תשלומי נזק במיטב הארץ. אם ברצונו לשלם לא במעות אלא בקרקע, צריך לתת מהעדית שבקרקע, לא מהבינונית ולא מהזיבורית. אבל אם הוא רוצה לסלקו במעות, ודאי שהוא יכול. אומרת הגמרא בקטני אבות, מקרא דאיקרא תולדות. כשאתה אומר אבות, סימן שיש תולדות. אז אנחנו לפני שנדע מה הם כל האבות, כי השור יש מקפל בתוכו כמה אבות, כל אחד מהם מקפל בתוכו כמה אבות, אז נדע גם כן מה הם התולדות של כל אב ואב שנכלל בתוכם. בינתיים הגמרא רוצה לברר, אוקיי, יש תולדות, אנחנו לא יודעים מה הם, אבל יש תולדות. תולדותיהן כיוצא בהם, או לאו כיוצא בהם. האם האבות דינם חמור יותר מהתולדות, או שהתולדות הן דינם כמו אבות. ומתחיל הגמרא להביא דוגמאות שראינו גם כן אבות ותולדות, שבחלקם ראינו שתולדותיהם כיוצא בהם, בחלקם ראינו שתולדותיהם לאו כיוצא בהם. למשל, גבי שבתן, אבות מלאכה 40 חסר 1, למתת מלאכות. כל אלו נקראים אבות. מכלל דאיקרא תולדות. יש תולדות לאבות הללו של שבת. תולדותיהם כיוצא בהם, אנחנו יודעים שתולדותיהם כיוצא בהם. תולדה של אב מלאכה בשבת, דינו כמו אב מלאכה לכל דבר ועניין. לא שנה אב חטאת, ולא שנה תולדה חטאת.
גם באב וגם בתולדה, אם עשה שוגג, עבר על האב או על התולדה בשוגג, חייב להביא קורבן חטאת. ולא שנה אב וסקילה, ולא שנה תולדה סקילה. אם עשה אותם במזיד, בעדים והתראה. אז כמו שבאב חייב סקילה, גם בתולדה חייב סקילה. בכל זאת, מה איקה בין אב לתולדה? בשבת אנחנו שאומרים שתולדותיהן כיוצא בהן לכל דבר ועניין. אז למה לקרוא לזה אב ולזה קורא תולדה? שיקלו את כולם בפעם אחת, כולם אבות. נפקא מינה, ואילו אבית שתי אבות, בהדה הדדה. אם אדם עושה שני אבות שונים ביחד, או שתי תולדות, שאמרנו שתולדותיהם זה כמו אבות, כיוצא בהם, זה שתי תולדות שונים בפעם אחת, אז הוא מחייב על כל אחד ואחד. הוא עשה שני אבות, או עשה שני תולדות שונים. אבל אילו עביד אב ותולדה דידה, כגון למשל זריעה, זרע והשקעה. השקעה זה תולדה של אב הזריעה. אז הוא לא מחייב אלא אחד. אז למה קראנו להם בשמות של אבות ותולדות? שאם עשה את האב ואת התולדה שלו ביחד, הוא חייב רק פעם אחת סקילה או פעם אחת חטאת. אבל אם עשה שתי אבות שונים או שתי תולדות שונים, באמת אין נפקא מינה. חייב על כל אחד ואחד. ולרבי אליעזר מחייב התולדה במקום אב, ומה יקרא לאב, ומה יקרא לתולדה. רבי אליעזר הרי סובר שגם אם הוא עושה אב ותולדתו, תולדה שלו, כמו שאמרתי, זריעה והשקיה, או כל אב התולדה שלו חייב על שתיים, אז אם כן לא מצאנו שום הבדל בין אב לתולדה. למה קורא להם אב ותולדה? על זה אומרת הגמרא, אתה צודק, באמת בדינים שלהם הם שווים, האבות והתולדות בשבת שווים לכל דבר ועניין. למה קורא לו תולדה? הר דאבה במשכן חשיבה, קורא לאב. הר דאבה במשכן חשיבה, קורא לתולדה, זה הכל. למתת מלאכות שנבחרו ונתנו להם את השם החשיבות שנקראים אבות, כי הם היו מלאכות שהיו במשכן, מלאכת מחשבת במשכן. התולדות לא היו כולם במשכן, אבל דיניהם כמו אבות לכל דבר ועניין, כולל אם עשה אב ותולדה שחייב שניים. רק קורא להם תולדה כי הם לא היו במשכן, אז הם לא מספיק חשובות, לכן נתן להם שם של תולדה. עד כאן לגבי שבת, שתולדותיהן כיוצא בהם כפי שאמר. אבל מאידך גיסא ראינו לגבי טומאה, גם בטומאה יש אבות הטומאה ויש תולדות של טומאה. תנן, אבות הטומאה, מי הם אבות הטומאה? שרץ, שכבת זרע, תממת, מי שנגע במת. תולדותיהן לאו כיוצא בהן, שם אנחנו יודעים שהתולדות לאו כיוצא בהן. דהיינו, דאילו אב מטמא אדם, וכן עם השרץ הוא מטמא לא רק בן אדם שנגע בשרץ, אלא גם כלים. ואילו תולדות אוכלים ומשקים מטמאים. מה זה תולדות? זה האדם שנגע בשרץ או הכלים שנגעו בשרץ, שהם הופכים להיות תולדות. אם האדם או הכלים הללו, התולדות הללו, נגעו באוכלים או במשקים, מטמא. אבל אם האדם הזה שנגע בשרץ נגע באדם או בכלים אחרים, לא מטמא. אז ראינו שמה של תולדותיהם דווקא יוצא בהם.
האבות מטמאים גם אדם וכלים. התולדות רק משכין ואוכלים. אבל אדם וכלים לא מטמאים. אז בשבת ראינו שתולדותיהם כיוצא בהם. בטומאה ראינו שתולדותיהם לאו כיוצא בהם. עכשיו יש לנו בתווך את 4 אבות נזיקין, שכאמור יש להם תולדות גם הם. האם תולדותיהם כיוצא בהם כמו בשבת, או תולדותיהם לאו כיוצא בהם כמו בטומאה? זה שאלת הגמרא. בא הרב פאפא ואומר דבר בלא שטרח לפרש אותו. אמר הרב פאפא, יש מהן כיוצא בהן ויש מהן לאו כיוצא בהן. בתוך 4 אבות הנזיקין הללו, השור והמבער והאבער והבור, כל 4 אלה שכאמור בכל אחד מהם יש אבות ויש לו תולדות, יש חלק מהתולדות שהם כיוצא בהם כמו אבות, דיניהם שווים, ויש חלק שהתולדות הם יותר קלים מהאבות. מי הם? מה הם? במה הם יותר קלים? כל זה לא פירש לנו רב פאפא. והניח לנו במקום לגמרא מכאן והלאה לטרוח ולנסות להבין למה רב פאפא נתכוון שבחלקם תולדותיהם כיוצא בהם, בחלקם תולדותיהם לאו כיוצא בהם, דהיינו באילו תולדות אנחנו אומרים תולדותיהם כיוצא בהם לגבי נזיקין כמו אבות, ובאלו לא. וכן מתחילה הגמרא בדיון שלה. תנו רבנן, כדי לבאר את התולדות צריכים לדעת קודם כל מה אבות, ואמרנו שבכל אחד ואחד יש אבות. תנו רבנן, ג' אבות נאמרו בשור. השור עצמו הוא לא רק אב, אלא הוא כולל בתוכו 3 אבות: הקרן, השן והרגל. קרן מנהלן. מאיפה אנחנו יודעים שקרן זה גם כן אב נזיקין שקשור לשור? נתנו רבנן, כי ייגח אין נגיחה אלא בקרן. ייגח מכח השור, אין נגיחה אלא בקרן, שנאמר ויעש לו צדקיה בן כנענה קרני ברזל, ויאמר כה אמר השם באלה תנגח את ארם וכו'. זה פסוק שנאמר בנביאים, במלכים. סימן שקרני שור נוקחים. אז השור כולל בתוכו גם אב שנקרא נגיחה. ואומר, מביא עוד פסוק מדברים, בכל שורו הדר לו, וקרני ראם קרניו בהם עמים ינגח. שוב פעם, מהפסוק למדנו שהקרניים לוקחות, קרן השור נגח, לכן הוא אב מלאכה. עכשיו הגמרא מה הוא אומר? אז מה הוא אומר? לכן לא מדפיק הפסוק שבמלכים של הנביא, שכתוב ויאמר כה אמר השם באלה תנגח את ארם. שם כבר למדנו שבשור יש גם קרניים, וקרניים לוקחות. אז למה צריך גם את הפסוק של דברים? וכי תלמד דברי תהילים דברי קבלה לא יאלפינן. מה תגידי שדברי תורה מדברי קבלה לא לומדים? לכן צריך להביא פסוק מהתורה. תשמע בכל שור הדר לו, והי מילאפו, וכי, זאת אומרת, וכי תלמד דברי תורה מדברי קבלה לא יאלפינן, ולכן תשמע בכל שור הדר לו, לכן אני צריך להשמיע לי את הפסוק של בכל שור הדר לו, שואלת הגמרא והי מילאפו, מילא אם זה היה לימוד, אז הייתי אומר, אני לא צריך 2 לימודים, שקרן חייבת, כשהיא נוגחת, אם זה מה שהייתי צריך ללמוד, אז באמת הייתי אומר, 2 לימודים אני לא צריך. יש לי פסוק בנביא, אני לא צריך בתורה. יש לי בתורה, אני לא צריך בנביא.
אבל זה גילוי מילתא בעלמא, הוא דנגיחה בקרן, הוא בסך הכל גילוי מילתא. זה שקרן חייבת, אני יודע, כיוון שכתוב בתורה מפורש, שכשהשור מזיק, אז הוא חייב. איך השור מזיק? על ידי נגיחה. מי אמר שהשור מזיק על ידי נגיחה, שקרן שלנו נוקחות? זה כבר למדנו. או מהנביא, או מהפסוק. הפסוק והנביא רק גילו שהקרן נוגחת, זה הכל. ועל זה לא שייך לומר מאי ואומר, בשביל צריך שתי פסוקים. כי זה גילוי מילתא, אפשר להביא גם כמה פסוקים. אלא מה השאלה ואומר, מאי ואומר? אלא מהו דתמא כיפליגה חמנה. בין טעם למועד, הנמילה בתלושה, אבל במחוברת, אמה כולה. לא, מה שאלת הגמרא? שאלת הגמרא, דברי תורה ודברי קבלה להפינם. לכן אני צריך גם את הפסוק של התורה. טוב, זה מילא, כשאתה רוצה ללמוד לימוד של דין, אבל כשזה רק גילוי מילתא, כפי שאמרתי, אז מה הבעיה? אז למה צריך שתי פסוקים? אם זה היה דין, אז תגיד שמדברי תהירים, דברי קבלה להפינם, לכן צריך את הפסוק של התהירים. אבל כיוון שזה גילוי מילתא, למה לא מספיק הפסוק של בנביאים? אחרת קצת ממה שאמרתי קודם. אם זה רק גילוי מילתא, שהקרן נוגחת, מספיק לי הפסוק בנביאים. בצדקיה, למה אני צריך גם את הפסוק של התהירה? אתם תראה את הגמרא, מהו דתמא? כיפליגה חמנה בין טעם למועד, הנמילה בתלושה. הרי הפסוק בנביאים מדבר בתלושה, בקרניים שהן תלושות. לא תיקח את קרניים תלושות ותנגח בהם את ארם. אז דווקא אם לקחו קרניים תלושות שלו ונקחו בהם שור או כלים או כל דבר אחר, אז חייב, כי זה מה שהפסוק מדבר. הנמילה בתלושה, אבל ממחוברת, אמה כולה מועדת היא, הייתי אומר, דווקא בתלושה. אז אנחנו אומרים שבפעם הראשונה והשנייה זה תם. פעם השלישית זה מועד. אבל כאשר זה מחובר, הקרן מחוברת לשור, אולי בפעם הראשונה זה כבר מועד. משמע לן, פסוק בתורה בכור שודו לו, וקרני ראם, קרניו ששמע הרי מדובר גם, שמדובר בקרניים מחוברות, ועל זה הרי התורה מחלקת, גם על קרניים מחוברות, בין תם למועד, בין אם הוא נגח 3 פעמים או נגח רק פעם אחת או שניים. לכן הייתי צריך את הפסוק של התורה, לומר שגם במחובר, יש הבדל בין תם למועד, כמה פעמים הוא נגח. מה הוא נתמה קיבל קרמנה בין תם למועד, אבל אם מחוברת אמה כולה מועדת היא, תשמע בכור שלו הדר לא עד כאן. מצוין. אז הסיכום, נגיחה, קרן זה אב מלאכה שנכלל בשור. ומאיפה יודעים שקרן נוגחת? יודעים את זה מהפסוקים הללו, גם של הנביא וגם של התורה. למה צריך את שני הפסוקים? כדי לומר לי שאין הבדל בין תלושה לבין מחוברת. בין אם הקרן הייתה תלושה מהשור או מחוברת לשור, בשניהם התורה חילקה בין טעם למועד. עד 3 פעמים זה טעם, 3 פעמים זה מועד. טעם משלם חצי נזק, מועד משלם נזק שלם, כפי שנלמד אחר כך. עכשיו הגמרא עוברת לבאר מהי התולדה של הקרן. טוב, אחרי שאנחנו יודעים שהקרן הוא אב מלאכה בשור, מהי התולדה שלו? נגיפה, נשיכה, רביצה ובעיטה.
4 דברים הם תולדה של קרן. נגיפה זה כשהיא נוגפת בגוף שלה. היא לא נוגחת בקרניים, אלא נוגפת. זה דומה לקרן, לא בקרניים אלא בגוף. או נושכת. אמרתי שלחקר נשיכה יותר דומה הרי לשן. בכל זאת, היא אומרת נשיכה. זה תולדה של קרן. היא אומרת, תסביר אחר כך למה. או רביצה, שהיא רבצה על כלים על מנת לשבור אותם. גם כשהיא נשכה זה על מנת לשבור את הכלי. ובעיטה שבעטה. הבעיטה זה רגל, לא. גם את זה גמרא תסביר, הבעיטה הזאת שבעטה על מנת להזיק היא יותר דומה לקרן, גם את זה גמרא תסביר למה. בכל אופן, 4 הדברים הללו זה תולדות של קרן. שואלת הגמרא, מה ישנה נגיחה דקרא לאב? למה לנגיחה אתה קורא אב? ואילו לנגיפה ולנשיכה ולרביצה ולבעיטה אתה קורא תולדה. מה ישנה נגיחה דקרא לאב? דכתיב כי ייגח, נגיפה נמקד, דכתיב כי ייגוף. כי ייגוף אדם. אז מה ההבדל בין נגיחה לבין נגיפה? היי נגיפה, נגיחה היא. באמת הנגיפה שאומר הפסוק פה זה לא נגיפה שאנחנו מבינים בגוף, אלא זה נגיפה היא נגיחה. וראיה דתניא ופתח בנגיפה וסיים נגיחה לומר לך זוהי נגיפה, זוהי נגיחה. מה ישנה? בכל זאת מה ההבדל? למה גבי אדם אתה קורא כי ייגח שור אדם? נגיפה כשהיא נוגפת בהמה אחרת אתה קורא לזה לנגיחה הזאת בשם לא כי ייגח אלא כי ייגוף. מה ישנה גבי מה תכתיב כי ייגוף ולגבי אדם כתוב כי ייגח? הרי בשניהם הכוונה לנגיחה. אדם דית למזל הכתיב כי ייגח. אדם יש לו מזל של חיים, כדי להרוג אותו זה יותר קשה. לכן צריכים קרניים ממש כדי להרוג אותו. לכן כתוב כי ייגח שור אדם. אבל בהמה אין המזל של חיים. יכול להיות גם בנגיפה קלה, יכולה להרוג אותה. חברתה בהמה יכולה לנגוף אותה ולהרוג אותה. לכן כתוב כי ייגוף, אבל שניהם זה נגיחה. והרווחנו עוד דין בזה. מילתא אגב אורחי כמשמע לן. השינוי הזה של כי ייגח וכי ייגוף שנאמר לגבי אדם או לגבי בהמה, כמשמע לן דמועד לאדם ומועד לבהמה. מועד לבהמה לא ומועד לאדם. שור שהוא מועד לאדם, כשנגח אדם 3 פעמים ואז משלם נזק שלם, אז הוא כבר מועד לבהמה גם כן. לא צריך להיות מועד גם לבהמה 3 פעמים. היה מועד לאדם 3 פעמים, כבר הופך להיות מועד קל וחומר לבהמה. אם אדם הוא נגח, הצליח לנגוח אדם שיש לו מזל, כל שכן בהמה. אבל מועד לבהמה זה עדיין לא מועד לאדם. אם שור נגח בהמה אחרת 3 פעמים, זה עדיין לא ראיה שהוא מועד גם לגבי אדם, כי אדם יש לו מזל. לכן מועד לבהמה לא ומועד לאדם. שואלת הגמרא, מה כללת לנו בתוך הקרן? גם נשיכה. נשיכה תולדה דשני, כמו שאלתי אתכם. תולדה זה נשיכה, לא? נשיכה לכאורה יותר דומה לשן, צריך להיות תולדה דשני. זאת הגמרא לא. שן יש הנאה להזקה, אין הנאה להזקה. למה כללת נשיכה בקרן? תולדה של קרן ושל שן. שן אוכלת. יש הנאה להזקה. אני זאת שנשכת, לא נשכת כדי לאכול, נשכת כדי לשבור, להזיק, לא כדי ליהנות. לכן זה יותר דומה לקרן. קרן גם כן לא נהנית, רק מזיקה. שואלת הגמרא, רביצה ובעיטה תולדה דרגלי, יותר שייך לומר אותה שתהיה תולדה של רגל.
למה כללת אותה בתולדה של קרן? אז הוא אומר לא, רגל הזיקה מצוי. בהמה שהיא מזיקה ברגל, שהיא הולכת ודורסת על כלים, הזיקה מצוי. הנה אין הזיקה מצוי. לכן רביצה ובעיטה זה לא כל כך מצוי שבהמה רובצת על כלים או בועטת בכלים. ברגל שהיא הולכת על כלים או על כל מיני דברים, לא שמה לב ושוברת, זה דבר שהוא רגיל, זה כמה מצוי. אבל שתבעט או תרבוץ על כלים על מנת לשבור אותם, זה לא כל כך מצוי, לכן זה שייך יותר לקרן. אז אם ככה רבותיי, אחרי שיש לנו את האבות מלאכה שדומים לשור, שמהם האבות ששייכות לשור, זה נגיחה, מה אמרנו? הקרן, השן והרגל. אלו שלושת האבות שנאמרו בשור. קרן, השן והרגל. הקרן עצמה הבאנו, על הקרן עצמה הבאנו 4 תולדות. את הנגיפה ואת הנשיכה ואת הרביצה. ומה עוד הבאנו שמה? ובעיטה. זה התולדות שלהם. עכשיו, כשאתה אומר, כשהרב פאפא בא ואומר תולדותיהם, אנחנו מתחילים קרן עכשיו. יש לנו קרן שהוא אב מלאכה ויש לו תולדות. למה שתולדותיהם לא יהיו כיוצא בהם? על מה אמר את הרב פאפא? אם הוא אמר את זה, תולדותיהם לא כיוצא בהם, הוא התכוון לאלה, לתולדות של קרן, הענה, מה ישנה קרן? בכוונתו להזיק, הרי קרן כוונתו להזיק. ממונך, שמירתו עליך. הנענה אותו דבר, כל התולדות שלו, הנגיפה, הנשיכה, הרביצה והבעיטה. כולם כוונתם להזיק, ממונם שמירתם עליך. התולדותיהם צריכים להיות גם כיוצא בהם. אלא תולדה דקרן, כקרן, אתה צודק. תולדות של הקרן, כל 4 אלו התולדות יהיו כמו הקרן עצמה. גם לגבי התשלומים, גם לגבי צורת התשלומים, בכל דבר ועניין. לא על זה התכוון רב פאפא שיש מהם של תולדותיהם לאו כיוצא בהם. אלה נכללים בתולדותיהם כיוצא בהם, לא עליהם אמר רב פאפא. כי כאמר רב פאפא, השן ורגל. הוא אמר את זה על שן, או הרגל, או על שניהם. עכשיו מתחיל הגמרא לדון על שן ורגל. שן ורגל, לחכי, ואיפה הם כתובים? דתניא. בשילח, זה הרגל. לכן הוא אומר, לשחרר הרגל, השור והחמור. וביער, זו השן, וכן הוא אומר, כאשר יבער, הגלל התומו. אומרת הגמרא, המאמור בשלח זו הרגל, לכן הוא אומר, שלחי רגל השור והחמור, למה תקבל החמור, שלחי רגל השור והחמור, עליו אחי במים וכמתלה. אם לא, אז במה היית מעמיד את זה? היא קרן, הרי זה כבר כתוב, כמו שאמרנו למעלה. היא שן, הרי כבר כתוב. וביער זו השן, כאשר יבער הגלל. אז על מה נאמר? ושילח, זו הרגל שנאמר משלחי הרגל. ברור שאם שן כתובה בביער, והוא ביער, כן? וביער זה השן, כאשר יבער הגלל. ואם קרן כתובה, אז ברור שהשן, ברור שהרגל, זה ושילח, זה הרגל. זה פשוט. ומה תעמיד את זה? חייב להעמיד את זה ברגל. אז למה צריך פסוק מפורש?
צר כדעתך אמינא אידי ואידי השן, באמת שני מדברים על שן, לא על רגל. שתי הפסוקים הללו, ואז לא לי פסוק על הרגל. והעד מחליה קרנה, העד לא מחליה קרנה. מתי אולי הוא יהיה חייב רק אם הוא גומר את הכל, עד הקרן. שן שגומרת את כל היסוד, אבל מי יכול להיות רק מלמעלה ומשאיר את הקרן, את הקרנה? אולי לא. כמה שמענן שאין הבדל ביניהם. ככה הייתי חושב. לכן הייתי מעמיד את שניהם בשן, ולא היה לי פסוק לרגל. לכן כתב גם את הפסוק הזה, וגם פסוק מפורש לרגל, ושילח זה הרגל, כמו שכתוב, משלחי הרגל, השור והחמור. קרנה מנהלן, לא, לפני כן. סליחה, שואלת הגמרא, והשתא דורקים הרגל. עכשיו שאתה מעמיד את זה באמת, הפסוק הזה על רגל, באמת שן שלא מחליה קרנה מנהלן. אולי הפסוק שנאמר בשן זה רק שהיא מחלה את הקרן, אבל אם היא לא מחלה את הקרן מהיסוד, אולי באמת לא חייבת מנהלן. דומיה דרגל. מה הרגל? לא שנה מחליה קרנה ולא שנה לא מחליה קרנה, אף שאין לא שנה מחליה קרנה ולא שנה לא מחליה קרנה. עד כאן. אמר מור, הוא ביאר זה השם. מאיפה לומדים ששן, מה זה שן? לומדים את זה מי הוא ביאר? הוא ביאר זה השם. לכן הוא אומר כאשר יבאר הגלה לתומו. מה זה כתב לך מנה כאשר יבאר הגלה לתומו? הלא בכי במה יקימנה לה? מה, במה תאמן אותו? היא קרן, הרי כתוב, היא רגל, הרי כתוב. בכל זאת תצטרך. תגיד על מנה ידי וידי הרגל. הדאזין ממילא והדשלח שטוחה. והייתי מחלק ברגל עצמה. אם היא הלכה לבד, למה אני חייב? היא הלכה מאליה. יצאה, ברחה. או כשאני שולח אותה. דווקא אם אני משלחי הרגל עכשיו והחמור, אז אני חייב. אבל אם אני לא משלח, אולי לא. זה משמע לה. לכן צריך פסוק מפורש לו ביאר. עכשיו שואלת הגמרא, והשתא דורקי השן רגל. עכשיו שאמרת את זה על שן, באמת מניין לי שרגל יש הבדל, שרגל חייבת גם כשהיא הולכת ממילא. אולי דווקא כשאני משלח את השור, את השור, אז אני חייב ברגל. מניין לי שישאר לבד אני גם כחייב, ומיד יש אין. מה שלא שנה שלך שוחר, לא שנה דאזה ממילא, אף רגל לא שנה שלך שוחר, לא שנה דאזה ממילא. שאת הגמרא עכשיו חוזרת עוד פעם למעלה, ולכתוב לך מנה בשילח, ולא באו ביאר. זה משמע רגל, משמע שן. משמע רגל תכתיב של רגל של החמור, משמע שן תכתיב של בהמות, אשר עבר. אילף קרא יתרה ואמינה אורה, אורה. או רגל לאיזה כה מצוי, או שן תהיה שנאה לאיזה כה. הייתי אומר, לא שניהם יהיו חייבים. הייתי בוחר לי אחד מהם. הייתי בוחר או רגל, פסוק כזה להגיד שמדובר על רגל, כי העזק שלו מצוי, אז יותר נראה להלביש את זה על רגל. או הייתי דווקא אומר לא, יותר נראה להלביש את זה על שן, כי יש הנאה להזקו, הם צריכים להחמיר בו יותר. זאת הגמרא, מרדי שקולין הן, כיוון ששניהם יש להם חומרה שקולה, יבואו שניהם דאבה מניו ומאפקד. נלמד את שניהם מפסוק אחד, אז מה? הרי הנימוקים, השיקול שלהם, של החומרה שלהם הוא אותו דבר, זה איזה כה מצוי וזה שנה לאיזה כה, אז מה ההבדל? יצטרך סגת המנהל המיני אחד ישלח שלוחה, אבל אז הממלא, לא כמה שמענה, כמו שאמרנו. עד כאן. אז אם כן עכשיו שיש לנו את השן, אנחנו יודעים את הפסוקים שלה, והיא תולדה של
שאחד מהתולדות של השור, אחד מהאבות של השור, הקרן, הסברנו, מהו, שהוא אב ויש לו תולדות. השן, עכשיו הסברנו שהוא אב מלאכה, ומהם התולדות שלהם עכשיו, כדי שנדון אם תולדותיהם כיוצא בהם או לא כיוצא בהם בדין של הרב פאפא, אם נתכוון לזה או לא. קודם כל, מה התולדות של השן? מה היא? מה התולדה של השן? נתחככה בכותל הנאתה. היא נתחככה בכותל הנאתה והזיקה לכותל, לקיר. ותנפה פירות להנאתה. ירדה בפירות, תנפה אותה. זה התולדות של שן, נתחככה בכותל ותנפה פירות. מה ישנה שן? יש הנאה על ידי כה מומחה ושמינתו עליך. אני נמי יש הנאה על ידי כאן מומחה ושמינתן עליך. אז על זה שוב לא יכול להיות שהרב פאפא יגיד תולדותיהן לאו כיוצא בהן. ועל זה הוא התכוון. ועל תולדות של שן. תולדות של קרן ודאי שלא, כמו שאמרנו. גם תולדות של שן לא. כי שניהם שמירתן עליך. ושניהם אתה צריך לשמור אותם. כיוון שיש הנאה לזה כאן, וממונך ושמירתן עליך. וגם ממונך ושמירתן עליך. לכן אתה מראה לתולדה זה שן כשן, אתה צודק. גם התולדות של שן הם כמו שן. אין הבדל אם היא אכלה, או אם נתחככה בכותל, או אם תנפה פירות להנאתה. הכל אותו דבר. ובשניהם תולדותיהם, כי יויטה בהם גם בשן. וכי כאמר הרב פאפא, על מה הוא התכוון שתולדותיהם לאו כיוצא בהם, שיש בתולדות של הנזיקין, של אבות הנזיקים, של תולדות כיוצא בהם, לא התכוון. לא לרגל כמו שאמרנו, לא לקרן כמו שאמרנו, וגם לא לשן. אלא מה הוא התכוון? לרגל. תולדה דרגל. טוב, אתה אומר תולדה דרגל, בוא נראה קודם כל מה תולדות של רגל. תולדה דרגל מה היא? הזיקה בגופה דרך הילוכה. לא דרך יש רגל כפשוטו שהיא דורכת, מזיקה דרך הילוכה ברגליה. אבל אם היא דרך הילוכה מזיקה בגופה, או בשערה דרך הילוכה, או בשליף שעליה דרך הילוכה, או בפומביה שבפיה, בזוג שבצווארה, כל אלה נכללות בתור רגל. רגל זה לא רק שהיא בפרסה שלה, ברגל שלה דורסת, אלא כל מה שמתלווה להליכה, חיכוך על ידי הכלים שעליה, הדברים הקבועים שנמצאים עליה, או הגוף שלה, או מה שתלוי בצווארה, כל אלה קשורים לרגל. גם זה אומרת הגמרא מה ישנה. אם ככה, אז התולדות של הרגל צריכים להיות כמו רגל, כיוון שהנימוקים שלהם הם אותו דבר לגמרי. מה יש לרגל זה גם אותו ממנם שלא תמנה עליך, אני למד זה גם ממנם מצוי, איזה כן מצוי, ממנם שלא תמנה עליך. אתה צודק, תולדת רגל כרגל, גם התולדות של רגל הם כמו רגל. למה התכוון הרב פאפא שישנם תולדות של אבות נזיקין שהם לאו כיוצא בהם, כי אמר הרב פאפא תולדה דבור, על התולדות של בור. נו, מה הם התולדות של בור? כדי שנוכל לדון בהם. מה העניין? אילימה אב יוד בתולדה ט'. אב של בור זה רק שיש בו 10 טפחים. יש בו פחות מ10 טפחים, 9 טפחים, זה לא אב, זה תולדה. וגם כן מזיק, ביוד אפשר למות, בר מינן, עומק של יוד. עומק של 9 ניזוק. לכן ניזוק קורא אב, וניזוק קורא תולדה. אם זה ככה, מניין לך. הרי לא תת כתיבה, ולא יוד כתיבה. וכי כתוב איזה מקום שבור זה רק 10,
כדי שתגיד זה אב מלאכה. ולכן פחות מזה אני מחשיב אותו כתולדה. הרי לא כתוב 10, אז ממילא למה לזה אתה קורא אב לזה אתה קורא תולדה? זה הורג וזה מזיק, מה זה משנה? נזק זה פחות מהריגה, זה אותו דבר. אז בשניהם צריך לו אב, זה אב להרוג וזה אב להזיק. למה אתה קורא לזה אב לזה קורא תולדה? הלא קשיא. והמת יהיה לו אמר רחמנה. וכי מאו לרבנן יון עבדן מיתה 9 נזיקין עבדי מיתה לא עבדי. רבנן, כיוון שהפסוק מדבר על מיתה בבור, קימו לרבנן שרק ב10 מתים, פחות מ10 ניזוקים. עדיין לכן קורא לזה אב, הוא ממית, וזה 9, בפחות מ10 הוא קורא לזה תולדה, כי הוא לא ממית. ותגמר, זה עדיין לא מספיק הבדל. סוף סוף זה אב למיתה וזה אב לנזיקין. אז למה אתה קורא לו? אז זה לא יכול להיות תולדה. בור של 9, דהיינו פחות מ10, הוא לא יכול להיות תולדה של בור. גם הוא אב לנזיקין, מה זה משנה? אלא אבנו, סכינו ומסעו, שהניחה ברשות הרבים, והזיקו. זה לא בור ממש, אבל זה אבן שלו. הניח אותה ברשות הרבים. סכין שלו. הניח אותה ברשות הרבים. או לקח את המסע שלו, הניח אותה ברשות הרבים. מה שהוא נתקל והתהפך. אז הוא לא נפל בבור, אבל הוא נתקל באבן, נתקל בסכין. או נתהפך או נתקל במסע. כל זה חיה משום תולדה דבור. זאת גמרא היחידה. דאפקירינו אם יפקיר אותה את האבן ואת הזקים ואת המסע כשהוא ניח אותה מופקר. הוא הפקיע את עצמו בין לך בין 8 היינו בור. אז ברור שזה בור. מה ההבדל? יש בור לעומק ויש בור לגובה, זה אותו דבר, מה זה משנה? והיא לא הפקירינו, אם לא הפקיר אותה, אז תלוי. היא לשמוע דאמר כולם מבורו למדנו, אז שוב פעם היינו בור. והיא לרב דאמר כולם משורו למדנו, אז היינו שור. מה ישנה בור? שכן תחילת עשייתו לנזק, וממונך ושמירתו עליך. אני נעמד תחילת עשייתה לנזק, וממונה שמירתן עליך. אז אם זה התולדות של הבור, שוב פעם התולדות, בין לפי רב שמשווה אותו לשור, ובין לפי שמות שמשווה אותו לבור, הם אותו דבר בדיוק. למה? תחילת עשייתו נעשה לנזק, וזה היה הממון שלך, ושמירתה עליך. אז אם כן זה כמו בור ממש. אז מה לי בור חפור, מה לי בור שהוא לא חפור? גם לתחילתה נעשה לנזק, נכון שמירתה עליך. לכן, אז כן, אם כן גם הפאפה, לא ייתכן שעל זה הוא אמר תולדותיהן אף יוצא בהם. את הגמרא באמת הצודק. גם בתולדות של הבור הם כמו הבור. ועל זה הפאפה לא התכוון שתולדותיהן אף יוצא בהם. זה נכלל במה שהוא אמר, שתולדותיהן כיוצא בהם. אז על מה אמר הפאפה שיש מהן שתולדותיהן אף יוצא בהם? התולדה דמבעה, הגענו עכשיו למבעה. מה העניינו? לשמואל אמר מבעה זו השן. כבר קימנה תולדה דשן כשן, כבר דבר למעלה. שכל התולדות של שן דינם כמו שן, אז מבעה זה שן, כמו שמואל, אמרנו. ושם הודית לי שתולדותיהן תולדותיהן כיוצא בהם. לרב אמר מבעה זה אדם. מאי אבות ומאי תלוות, תולדות ידבה. מה בכלל שאר בן אדם אבות ותולדות? חיתם האב ניעור, תולדה ישן. כשהבן אדם ער, אז זה אב מלאכה, כשהוא הזיק, כשהוא ער. אבל כשהוא הזיק ויותר ישן זה תולדה לא, אין הבדל.
ואתנן אדם הוא לעולם בין ער ובין ישן. אז לא שייך לומר את זה על המוות. אלא הכיחו וניעו. זאת אומרת, ממשיכים, שזה כמו מבעה אליבא דרב שאומר מבעה זה אדם, אבל לא ההבדל בין ניעור שהוא אב וישן זה תולדה, אלא ההבדל בין אב לתולדה לגבי האדם שמזיק, זה הכיחו וניעו. אם הוא הזיק בכיחו וניעו, איך ידמה? אי בהדדה זה כמסקה, כאשר הוא פלט את כיחו וניעו, תוך כדי זה הוא הזיק, כוחו הווה, אז זה אותו דבר. זה אדם ממש. אם בתרדנייך, אז לכולי עלמא זה בור. בן הרב בן ישמעאל בור. אז אתה לא יכול להעמיד את זה כמווה, שוב. כי אם הווה זה שן כמו שמואל, כבר דיברנו למעלה. תולדות של שן זה כמו שן. תולדותיהן כיוצא בהן. אם זה כאדם, זה כמו שאמרנו. לחלק בין ער ובין ישן לבוא בחשבון. שניהם זה אב. לא שייך לעשות מהם אב ותולדה. כי חוב וניעו זה באמת תולדה של אב, של אדם המזיק. אבל תלוי. אם הוא התכוון, אם זה בשעה שהוא פלט, אז זה כוחו ממש, זה אב, זה האדם עצמו. ואם אחרי שפלט זה בור, ובור כבר אמרנו מה, רשתות של כיוצא בהן. אלא תולדה דמווה כמווה, גם פה אנחנו מודיעים. תולדה דמווה כמווה. ולא על זה רב פאפא התכוון שיש מהם שתולדותיהם לאו כיוצא בהם. כי אמר רב פאפא תולדה, על מה אמר רב פאפא שיש מהם שתולדותיהם לאו כיוצא בהם? תולדה דאש. טוב, תולדה דאש, תולדה דאש, מה היא? בואו נדון נראה קודם כל מה התולדות, כדי שנדון בהם, אם הם כיוצא בהם או לא. מה התולדה של אש? אילימה, אבנו, סכינו ומסעו, שניחן בראש גגו. ואז באה רוח מצויה והזיקה אותם בדיוק כמו אש. כמו שהרוח מוליכה את האש, היא הוליכה את הסכין, את המסע שהוא הניח בראש הגג. איך היא דמה? היא בעד דעת לו כמה אז זה אש ממש. מה ישנו אש? זה כוח אחר מעורב, ואין מה מולכה שמלתן עליך? אני בכוח אחר מעורב, ואין מה מולכה שמלתן עליך? וזה אותו דבר? את הגמרא אתה צודק. תולדה של אש כמו אש. תולדותיהן כיוצא בהן. לא על זה התכוון רב פאפא. וכי כאמר רב פאפא, כשאמר רב פאפא שיש מהם שתולדותיהם לאו כיוצא בהם, אמר רב פאפא תולדה דרגל. אמר רגל? לא דיברנו על רגל. רגל ההוקים נה תולדה דרגל כרגל, ואמרנו שתולדות של רגל הם כמו רגל. את הגמרא לא. בחצי נזק צרורות. דלחתה אומרת, היא לא שברה את הכלי ישירות ברגל או בגוף, בתולדה זה גם בגופה או בשערה וכו', אלא רק תוך כדי דריסה באבן אחת, האבן היא הלכה, אז הצרור הזה הלך והוא הזיק כלים. או הגוף שלה התחכך במשהו והמשהו הזה אחר כך הזיק, זה נקרא צרורות. והלכה למשה מסיני גמיר הנ"ל, שצרורות משלמים רק חצי נזק. וזה נקרא תולדה. למה קרא לתולדה דרגל? אם ככה למה אתה קורא לזה תולדה דרגל? לשלם מן העלייה. דהיינו שאם הוא משלם, גם כן משלם. מה זה מן העלייה? גם אם הנזק הוא יותר משוויה. זה הכוונה מן העלייה. אני חושב שהאדם יכול להגיד טוב, השור שלי הזיק ברגל. גם אם הנזק שלו יותר גדול ממה שהוא עולה כל השור בעצמו,
צריך לשלם את ההפרש מן העלייה, תוציא מהקופה שלך, תוסיף. אותו דבר צרורות, למה קורא לזה תולדה דרגל? אפילו שזה לא אותו דין, משלם רק חצי נזק, אבל תשלם מעלייה. אם החצי נזק הזה הוא יותר מכדי שוויו של כל השור, תשלם מן העלייה. ובאי רבא חצי נזק צרורות מגופו משלם מן העלייה משלם. הרי זה לא כל כך ברור הדין הזה. אם לזה אתה רוצה לקרוא לו תולדה, כיוון שהוא גם כן נתן חצי נזק צרורות משלם מן העלייה, ורבא בעצמו הסתפק בדין הזה. חצי נזק צרורות מגופו משלם מן העלייה משלם. אז הגמרא לרבא מבעיה רב פאפא פשיטא לרב פאפא זה פשוט לא שמשלם גם את החצי נזק צרורות מן העלייה. לרבא דמיבעיה למה קורא לתולדה דרגל? לפוטרה ברשות הרבים. ברשות הרבים הרי פטור הרגל, אז פטור גם כן מחצי נזק צרורות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.